כן, אז אנחנו בעמוד 75, נחזור לתחילת הטבלאות, מי שלא הביא את הספר, יקשיב. ה' בחינות שבמסך. ג' הבחינות הראשונות באינסוף, הן סיבות וגורמים להשלמת הבחינה ד', ולכן, בחינה ד' זה המלכות, מה שהיום למדנו, יש לנו השתלשלות הספירות במחשבת הבריאה, ולכן, לאחר שבחינה ד' נשלמה, נתרשמו בה ד' שיעורים של ד' הבחינות במידת הקבלה שבה, וכל בחינה מהי בחינות שבמלכות השיגה את האור שבבחינה שכנגדה בעשר ספירות שבאור העליון. כלומר, זה מה שהסברנו, שמלכות השיגה את הגורמים שלה. וההסבר העיקרי, כי בעצם מלכות זה התפתחות של הספירות העליונות שלה. לדוגמה, היום עלה לי בשיעור, עשינו לברכים, אז היה לי הרעיון, משל טוב. אדם למד בישיבה, והיה בתלמוד תורה, בישיבה קטנה, בישיבה גדולה, נהיה אברך. זה, כל זה, התפתחות באדם. הדברים הללו לא נעלמים. כל מה שהוא עבר בחיים נהפך להיות חלק ממנו. ממילא כאשר האדם עכשיו הוא כבר אברך, אז הוא, יש לו ניסיון, הוא זוכר, הוא בנוי מכל התהליכים שהוא עבר בתלמוד תורה, בישיבה קטנה, בישיבה גדולה, או כל מיני אירועים שקרו לו בחיים. הוא התפתחות מדרגה, הוא הגיע למדרגה מסוימת על ידי התפתחות, על ידי תהליכים שונים שהוא עבר בחיים. אותו דבר, ספירת המלכות היא בעצם התפתחות של מצבים מסוימים של ספירת הכתר, חוכמה, בינה, זר, אנפין, ואז אותו מדרגה התפתחה למצב של מלכות. התפשטות האור והסתלקותו עושה את הכלי ולתפקידו, היא גמר כלי. ממילא ספירת המלכות היא נכללת מכל הרצונות של הספירות הקודמות, אלא כשזה בא לידי ביטוי אצלה, אז כשאנחנו אומרים ספירת הבינה נניח כולה השפעה, אז פה שהיא באה לידי בחינה במלכות, זה בינה דמלכות, זה השפעה על מנת לקבל. הכל נהיה על מנת לקבל, אבל בינה, מלכות השיגה את הגורמים שלה. כל הבחינות הללו קיימות אצלה. במילא אנחנו אומרים, בלשון קצרה, שמלכות כוללת בתוכה עשר ספירות. ולמה? זה בא לבטא את זה שהיא השיגה את הגורמים שלה. היא מבינה איך היא התפתחה, איך היא הגיעה למצב הזה שהיום. היא מבינה שבהתחלה היא רואה שהיא משתוקקת לתענוג שהיה לה. אז היא מבינה שהיא הייתה במצב של חוכמה. והיא מבינה שהיא עברה מצב שהאור הסתלק ממנה. אז היא מבינה שהיה בינה. והיא רואה בעצם שהיה מצב שלה מעט אור דה חוכמה. היא מבינה שהמצב של זר אנפין. אני אומר מבינה לסבר את האוזן, כי היא בעצם אותו דבר. זה התפתחות של אותו, דבר. הרב, למה הרב עכשיו אמר להשפיע על מנת לקבל ולא לקבל על מנת להשפיע? כי בעצם אנחנו מדברים פה בינה כשהיא בינה דה מלכות, בינה היא השפעה. אבל פה במלכות תמיד זה על מנת לקבל. כי מלכות תכונתה זה על מנת לקבל. אז זה השפעה, מנת לקבל. יש מצב גם כזה. למה אנחנו לא אומרים לקבל על מנת להשפיע? יש מצבים שמלכות עצמה עכשיו היא מקבלת רק על מנת להשפיע. אבל הבינה פה במלכות היא באה לידי ביטוי בצורה הזאת. כי היא בעצם חלק מהמלכות, ומלכות מהותה בחינת ד' אוביות, שזה אומר קבלה. רצון לקבל, על מנת לקבל. למה הרב כתב ד' שיעורים? כי אנחנו, כמו שאמרתי היום, ספיר את הכתר, הרבה פעמים אנחנו לא אומרים אותה, כיוון שהיא זכה מאוד. האוביות שלה זה אוביות שורש, אוביות זכה מאוד, אז לפעמים מחשבים אותה, לפעמים לא מחשבים אותה. שיעורים בדלת שורים. איפה? נתרשמו בארבעה שיעורים. נתרשמו בדלת שיעורים של דלת הבחינות
במידת הקבלה שבה. דלת שיעורים שהיו לנו ארבע בחינות טוביות. שיעורים זה בחינות טוב. כן, כוונה לארבע בחינות טוביות. טוב, אם כן, כמו שאמרנו, שמלכות הייתה מלאה באור, ואז החליטה, אני רוצה לקבל בדרך יותר נעלה, רצון בעליון, זה אין כפייה ברוחניות, אור מסתלק. לכן, הצמצום היה בהשוואה אחת, כלומר, אור הסתלק מכל עשר ספירות, שכיוון שכל המטרה של הספירות העליונות יותר, זה כדי להאיר במלכות, שהאור יגיע למלכות, אם אור מסתלק במלכות, ממנו מסתלק גם מהבחינות העליונות יותר. טבלה שלישית, כל שינוי צורה ברוחניות הוא בחינה חדשה, ולכן כשאור הסתלק ונשארו הכלים ריקנים, נבחנים אז בשם עיגולים, ובתוכם רשימות באור שהיה בהם. אמרנו, ברגע שאור הסתלק, לא נבחן מעלה ומטה בחשיבות בספירות, והסברנו שבוע שעבר שהצורה הגיאומטרית לבטא שאין מעלה ומטה, זה צורת עיגולים. לכן המצב שהיה בחינות הללו, האור הסתלק מהם, המצב הזה נקרא עיגולים. אין פה עיגולים גשמיים או משהו עגול, אלא אנחנו משתמשים בשפת ענפים, שפה שרוצים לבטא את המצב בעולמות על פי המושגים שלנו. אז לכן המצב הזה הוא נקרא מצב של עיגולים. אם כן, מה זה מצב של עיגולים? הצמצום גרם להסתלקות האור מכל ה' הבחינות. המצב הזה שלא מאיר אור בה' הבחינות הוא מצב של עיגולים. למה? כי אז לא ניכר מעלה ומטה בחשיבות, כמו בעיגולים. כיוון שאין אור, לא נבחן עכשיו שבחינת ד' דעוביות היא מטה בחשיבות. לא נבחן שחל צמצום על בחינת ד', מובן? כשהאור יאיר לאחר מכן, זה נקרא קו. מה זה קו? זה הקו שלי בחיים, זו הדרך, ההנהגה שלי. קו זה אומר של הנהגה של מעלה ומטה בחשיבות. הנהגה שהאור בא ומאיר, וכשהוא מאיר, אז כבר רואים, על בחינת ד' דוביות חל צמצום, האור לא יכול להאיר בה. בחינת ג' דוביות, אז פחות אור יכול להאיר, כיוון שהיא קרובה יותר לבחינה ד'. בחינת הכתר היא זכה. אז יש בספירות מעלה ומטה בחשיבות. כדי לבטא מעלה ומטה בחשיבות, קוראים לזה קו. עיגולים זה מצב לפני זה. אבל גם במצב עיגולים, כשאור הסתלק, תמיד נשארות רשימות מהאור שהיה בהם. אז פה הגענו להערה 4. לא, ראינו את הערה 4. כן, אז בכל מקרה נראה את זה. תענוג שהופיע בכלי על ידי אור עליון משאיר רשימות. כלומר, רושם וזיכרון מהתענוג שהיה בו. הרושם והזיכרון מהתענוגים שהיו לכלי גורם להשתוקקות לחזור לקבל את האור שהיה לפני כן. לכן גם כשאין אור בכלי, הכלים נבחנים בשם ספירות. אז זה כבר דיברנו. מדוע הכלים נבחנים בשם ספירות כאשר האור הסתלק? הרי מה זה ספירה בלשון ספיר? בלשון הערה, אבל אין אור. אבל יש רושם, רשימה. רשימה זה אור קטן מאוד, שהוא אור קטן, איזשהו רושם מהאור הגדול שהיה, והוא גורם לכלי לרצות ולחזור להשיג את האור שהיה. כלומר, לעשות פעולות של הזדקחות על מנת לחזור ולהשיג את האור שהיה. הם ישיגו בסוף, זאת אומרת, לחזור? בעזרת השם. בקרוב גמר התיקון, נשיג את המצב. גמר התיקון זה המצב של מלכות דה אין סוף. אז עכשיו, זאת אומרת, אז הם עדיין עכשיו נמצאים עם רשימות. עוד אין להם את האור, לא חוזר להם האור. כן, אנחנו נראה איזה מדרגות יש בהם אור, איזה מדרגות נשאר לנו לתקן. זה עבודת הצדיקים, אבל זה, כשנגיע לשם, אנחנו עוד ממש ממש בשלב התחלתי של ההשתלשלות. האור הלך בעקבות הצמצום. שאמרנו שמלכות החליטה, אני לא רוצה לקבל בדרך הזאת, אלא אני רוצה לקבל בדרך יותר נעלה,
כיוון שהייתה לה מעין הרגשת אי נעימות בקבלה הזאת, נבל האור מסתלק ממנה, אבל אין מקצת ברוחניות, לכן האור מסתלק מכל המדרגות. תודה רבה. מלכות התקינה מסך הכלול מקושיות ועוביות. והיא בחינות עוביות שבבחינה דלת, עוד פעם, בחינה דלת תמיד זה מלכות, זה מבטא רצון לקבל על מנת לקבל, על מנת להנות. על בחינת דלת היה הצמצום. מובן? אם כן, והיא בחינות עוביות שבבחינת דלת נכללות ובאות במסך ומתחברות במידת הקושיות שבו. אז נראה את ההערות ונסביר. ערך חמש, הסברתי בפעם שעברה, אני אחזור לזה קצת בקיצור, אבל קודם כל בוא נראה הערה שש. מה זה קושיות? קושיות הוא כוח הדחייה שבמסך כלפי האור העליון. כמו שאומרים אנשים, האדם הזה הוא איש קשה מאוד. מה זאת אומרת? דהיינו שאינו מקבל דעות של אחרים. לא מוכן להשתנות, אדם קשה. אלא עומד בדעתו והחלטתו בתקיפות. אז מה זה אצלנו קושיות? המסך עומד על דעתו. מה זה מסך? זה מצב בספירת המלכות. אין פה מסכים שהתקינו. אלא המצב הזה שמלכות עומדת על דעתה ומחליטה לא לקבל כלל תענוגים. זה נקרא שהתקינה מסך, ובמסך הזה יש קושיות, היא עומדת על דעתה. וכמו שאמרו חז"ל, שכל תלמיד חכם שאינו קשה כברזל, אינו תלמיד חכם. כלומר, חכם זה הקדוש ברוך הוא. ותלמיד חכם זה מי שרוצה להידבק במיתותיו של הקדוש ברוך הוא. ואם אין לו כוח התגברות שלא להנות מתענוגים ותאוות כמו ברזל, אינו תלמיד חכם. כי אז הוא לא נדמן לקדוש ברוך הוא. וזה הכוונה קשה כברזל. קשה כברזל, הכוונה קשה עומד על דעתו. מתגבר ועומד על דעתו. מובן? אז אם כן הסברנו שבמסך יש לנו בחינה אחת שנקראת קושיות. במסך, עוד פעם, מה זה מסך? זה מצב של ספירת המלכות. יש בחינה נוספת שנקראת עוביות. הערה שבע. עוביות הוא שיעור הרצון לקבל הנכלל במסך. הכלי יכול להפעיל כוח רצון לקבל בדיוק כפי גודל כוח ההתגברות, הקושיות שיש בו. משל הדבר הזה, אומרים, אין בן הכפר חושק בבת מלך. כי הרצון לקבל שלא יכול לבוא לידי מימוש, כאילו אינו קיים. בן כפר מבין, אין לו סיכוי לקבל בת מלך. ממלא, כיוון שאין לו סיכוי, הוא גם לא חושק בזה. ולכן, זה שהוא חושק, זה הרצון לקבל. אם כן, הכלי יכול להפעיל כוח של רצון לקבל, בדיוק לפי גודל כוח ההתגברות שיש בו. אם אין לו כוח התגברות מסוים, הוא לא יכול להפעיל רצון לקבל כנגדו. אם אין לו מספיק כוח התגברות, אז הוא ייקשל. שייך דבר כזה במלכות שתיקשל לך? שייך דבר כזה שתיקשל? כיוון שאנחנו פה עוסקים בקדושה, לכן לא שייך שתיקשל, כי איפה שהוא ראה שתיקשל, אז היא לא נכנסת לזה. יודעת לכאן. אבל אנחנו נראה שבהמשך הייתה הטעיה מלמעלה, והיה מצב של מיטת המלכים, ששם היה כישלון. היה כישלון. גם אדם הראשון נאמר בעלילה באת על בני אדם. הייתה הטעיה מלמעלה. מיטת המלכים, הרי הקדוש אומר שזה סותר על מנת לבנות. אבל זה עוד, נגיע לזה בהמשך. מסך זה מצב שמלכות היא מתנגדת לקבל את האור העליון. כמו שראינו, שאור מאיר, המשל שאמרנו שאם מלכות החליטה לא לקבל, זה דומה לאדם שמוריד את התריס, אבל אור השמש לא מתפעל, הוא ממשיך להכות בתריס, הוא רוצה להיכנס.
אותו דבר, האור העליון אינו מתפעל מהצמצום, אלא הוא רוצה לממש את מטרת הבריאה, ליהנות לנבראיו ולהיכנס אל הכלי. אז מלכות היא מתנגדת. ההתנגדות הזאת נקראת בשם מסך. היא מפעילה כוח התנגדות, שהמסך הוא כולל עוביות וקושיות. מתי אני צריך קושיות? מתי אני צריך כוח התגברות? כשיש עוביות, כשיש רצון לקבל. לכן זה כולל את שניהם. אז זה המצב הזה. מה ההבדל אמרנו בין מסך לצמצום? צמצום פועל על הכלי, מסך פועל על האור. צמצום זה אומר, המלכות יש לה את הרצון לקבל הגדול ביותר, אבל היא כופה אותו, היא גורמת לזה לא להשתמש ברצון לקבל הזה. זה נקרא, זה הביא לצמצום, זה פעולה על הכלי, ואז נבחן שהאור יסתלק. אני השם לא שניתי, האור הוא במצב המנוחה המוחלטת, אבל מלכות לא מרגישה את התנוגים של מילוי האור. זה נקרא צמצום. מובן, מבחינתה זה חושך. מה זה נקרא מסך? מלכות מתנגדת לקבל את האור העליון. היא פועלת על אור. אני לא מוכנה שהאור ייכנס לתוכי. זה פועל על האור. המשל שהבאנו, שלא עלינו עם אדם, יש לו סכרת. אז שאוכל סוכר, זה בעמוד הקודם באמצע, בעמוד 78. כשאוכל סוכר, הוא מרגיש רע מאוד. ואז הוא מחליט יותר לא לאכול סוכר. ולא בגלל שהסוכר לא טעים, כי אם זה לא טעים אז אין רצון, אלא שהוא החליט לכבוש את רצונו. זה הצמצום. ההחלטה הזאת היא החלטה תמידית. לכן ההחלטה היא תמידית לא לקבל על מנת ליהנות. לאחר זמן אדם מרגיש טוב, ואז הוא רואה עוגות מתוקות בשמחות, למשל, ואז צריך כוח התגברות שלא לאכול את העוגות. כל עוד הוא לא מרגיש טוב, אז החלטה ראשונית חזקה, יש לו צמצום, הוא מחליט, אני לא אוכל. אבל כשבא האור, עכשיו הוא בא, האור פה אצלנו במשל זה עוגות. הוא רואה את העוגות שהוא אוהב אותן, האור מאיר לו. עכשיו הוא צריך כוח התגברות מחודש, להתקין מסך שלא לקבל, שלא לאכול את העוגות. וזה לא תמידי, הצמצום אמרנו תמידי, אבל הצמצום מתבטא לשעתו כשבא אליו ניסיון שמגיע האור, שמגיע העוגות המתוקות, ופה המסך הוא לא תמידי, אלא רק בשעה שהוא רואה את מוצרי הסוכר בשעת ביאת האור, אז הוא מתקין מסך. הצמצום הוא תמידי, אבל פה זה לא תמידי. אז זה מלכות התקינה מסך. רגע, בחיים, בכל רגע שיש ניסיון לאדם בחיים, כל פעם כשהוא רוצה להתגבר הוא כביכול מתקין מסך? בוא נגיד, בחיים של האדם, איך מתבטא הצמצום כביכול? המצב בחיים. צמצום התמידי, למה מתבטא? צמצום זה כמו שאדם החליט לעולם לא לפגוע בסוכר. דוגמה. אז הוא עושה צמצום על הסוכר. יש לו הרבה ניסיונות, אז הוא מחליט לעמוד בכל הניסיונות, זה התמידי. כן. כן. אז בכל אחד מכל סוגי הניסיונות שיגיעו במהלך החיים, הוא מתקין מסך. כשהוא רוצה להתגבר, הוא יתקין מסך לאותו דבר? בדיוק. עצם זה שהוא מתגבר, אני לא אוכל את העוגה, זה אומר שבלשון שלנו התקין מסך. כוח התגברות, קושיות. ככל ש... שימו לב, אולי נמשיך עם המשל שלך. ככל שהרצון לקבל גדול יותר, הוא צריך כוח התגברות. קושיות יותר גדול. אם אדם לא עלינו סכרת, הוא לא כל כך אוהב סוכר. בסדר, אז הוא צריך כוח התגברות, אבל כוח התגברות נמוך. אבל אם הוא מאוד מאוד אוהב את העוגות, או איזה כוחות התגברות הוא צריך בשביל לא לאכול את העוגה. גם אצלנו פה, לכן אנחנו אומרים שהמסך כלול מקושיות ועוביות. מידת הקושיות היא כמידת העוביות. ככל שיש רצון לקבל גדול יותר, צריך כוח התגברות גדול יותר, מסך גדול יותר. ומה זה בא לידי ביטוי הצמצום התמידי הזה, אם בכל פעם הוא צריך להתקין מסך מחודש? מה? ומה זה בא לידי ביטוי? ואדם מקבל על עצמו בצמצום תמידי,
לא ליהנות יותר, ונתגבר כביכול תמיד על הניסיון הספציפי, על הניסיון, שעכשיו כל פעם כשבאו צריך להתקיד לנו מסך מחדש, ומה התמידות הזאת מתבטאת? כאילו התמידות הזאת נקטעת, וכל פעם כשיש ניסיון וצריך להתגבר עליו מחדש, ולהתקיד לנו מסך מחדש, אז במה התמידות הזאת מתבטאת? מה זאת אומרת מתבטאת? אתה אומר במה מתבטאת. עד הפעם הבאה, זה לא תמידי. יפה, זה מה שאמרתי, הצמצום, ההחלטה יותר לא לאכול סוכר היא תמידית. הוא החליט לעולם אני לא אוכל סוכר. אז זה הצמצום התמידי. אבל כל פעם שמגיע אור, הוא צריך להתקין מחדש מסך. אז תמידי זה רק מצד ההחלטה, זה לא מצד הביצוע? כן. תראה, אצלנו ההחלטה זה לא גמר מעשה. אבל אמרנו, ברוחניות, רצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתון. ברגע שמלכות רצתה לא לקבל באותה צורה על מנת להנות, לעולם, זה חוק מחויב בתחתון, לעולם לא יכול להאיר אור שיש רצון לקבל את האור. על זה נאמר, רשעים בחיים נקראים מתים. מה זה רשע? אחד שפועל על בסיס רצון לקבל. זה נקרא רשע. עד כדי כך, אולי כבר נבין קצת מושגים. כן, אנחנו עובדים עוד במדרגות, אני, לא יודע, אתם אולי לא כבר, אבל מדרגות הנמוכות. יש את הצדיקים שהם נכנסו להיכל המלך. אז הוא קורא להם בני היכלה. מה זה נכנסו להיכל המלך? הם עובדים כבר את עבודת המסכים. מה זאת אומרת? הם כל כך הזדקחו שהאור העליון, אור התגלות האלוקות, מאיר בתוכם. ואז הם צריכים כוחות התגברות שלא לרצות לקבל את האור על מנת להנות. כי ברגע שהם ירצו לקבל את האור על מנת להנות, ושם כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, שם זה ניסיון. מה יצרנו ניסיון? אל תהנה מהאור גם. זה תענוג. שם זה תענוגים אמיתיים. או איזה כוחות התגברות צריך. ואם הוא רוצה לקבל את האור על מנת להנות, גם שם, על פי הזוהר הקדוש, זה בחינת רשע. רשע פה אנחנו לא מדברים על כאלה אחינו הטועים שלא יודעים ממינם ומשמאלם, אלא על פי רבי שמעון, לפי היה איכשהו, אז זה הכוונה הבחינה הזאת. כמובן, לא, זה לא רשע שהוא רוצה להכניס את זה. רשע הכוונה זה מי שפועל על בסיס שרוצה לקבל. גם את אור התגלו את השם, בשכר ואסתר משה את פניו כי ירא מהביט, דהיינו שהיה לו אור התגלו את השם. ואז הוא החליט, אני לא מקבל על מנת ליהנות את התענוג הזה, תמונת השם יביא. בזכות זה האור יאיר בו. המשל עם האורח שדיברנו עליו. אז אם כן, מלכות התקינה את המסך על חמש בחינות אוביות שנכללות בה, כמו שאמרנו שיש חמש בחינות אוביות. אז הטבלה הבאה. לפיכך, נבחנים במסך חמישה מינים של זיווגים דאקה על פי חמישה שיעורי עוביות שבו. אז פה בהערה 9 נחזור על המושג שהסברתי כבר מה זה זיווג דאקה. הקאה, האור העליון רוצה להיטיב לנבריו ולכן רוצה שהתחתון יקבל. אולם התחתון חפץ דווקא בהשתברות צורה, ולכן לא רוצה לקבל כלל. שני דברים המנוגדים בדעותיהם זה לזה, נקרא שמכים זה בזה. מובן, אז מה זה הקאה? כן, הרב איתי, שהרי הקדוש כותב, שולחים מכים ובוטשים זה בזה, נכון? מה זה אם כן הקאה? שיש שתי דעות מנוגדות, זה נקרא שמכים זה בזה. אם כן, מצד אחד אור העליון רוצה להאיר בתחתון, מצד השני התחתון התקין מסך, הוא מתנגד. אז זה נקרא שיש פה הקאה בין האור העליון לבין התחתון. אני רוצה להדגיש שכל מה שאנחנו אומרים עוד פעם, האור הוא במצב המנוחה המוחלטת. כל מה שאנחנו מדברים זה על פי השגת התחתונים. דהיינו, ספירת המלכות מבינה שהאור העליון רוצה להיכנס לתוכה והיא מתנגדת ודוחה את האור.
האור בעצם הוא במצב מנוחה מוחלטת. אבל כל זה, זה הבחנים שהמלכות מבינה. כי אנחנו עוד פעם, באור עצמו, בעצמותו יתברך, אין לנו שום השגה. מובן? כמו המשל של השמש. כן. אז זה הכה, זיווג, מה הכוונה? לבסוף משתבים זה עם זה. ונעשה איחוד וזיווג ביניהם. דהיינו, שהתחתון מקבל את האור כפי שהעליון רוצה. אולם מקבל רק מה שיכול לכוון בעל מנת להשפיע, כפי שהתחתון רוצה. זאת אומרת, נהיה זיווג ואיחוד ביניהם. הם משתבים זה עם זה. עוד שנייה, אני אסביר את זה. הם משתבים זה עם זה, וזה נקרא שיש איחוד וזיווג. כמו איזה פשרה. התחתון באמת אומר אני מקבל, אבל בדרך יותר נעלה, רק מה שאני יכול לקבל על מנת להשפיע נחת רוח לבורא. אבל מה שאני עלול להיכשל ולקבל על מנת להנות, את זה אני דוחה, את זה אני לא מקבל. זה נקרא זיווג. כן, מה השאלה? כי בעצם אנחנו בעצם אומרים, הייתה הכאה, זאת אומרת, העליון רוצה להיכנס והתחתון מתנגד, וזה בא, מביא אותם לידי השתוות. זה מביא אותם שהתחתון אומר, טוב, אני בעצם רוצה לקיים את מטרת הבריאה. אני רואה שהאור עליון, אני מבין שהאור עליון רוצה להאיר בתוכי כדי שאני אהנה. אז איך אני אקבל את מטרת, מצד שני, לקבל המנתנות, אני לא רוצה כי זה לא דומה לבורא. איך אני אקיים את מטרת הבריאה, איך אני אעשה את רצון הבורא? אני אקבל על מנת להשפיע. זה הזיווג, זה נקרא השתברות. מה זה זיווג דהכה? זה זיווג שנוצר על ידי הכה. כי אם לא הייתה הכה, אלא תחתון רוצה לקבל את האור, זה הופכיות צורה ופירוט מהבורא. ואת התהליך הזה של זיווג דהכה, הוא מכונה ראש. פשרה, נכון? סוג של פשרה זה מוגדקה. כן, למשל, על פי משל האורח שמובא בפתיחה חוכמת הקבלה שדיברנו עליה בסעיף ט"ו. המארח שמפציר באורח לאכול, עוד פעם, המשל היה שמגיע שמעון לראובן. שמעון לא אכל יומיים ובאים, יש לו רצון לקבל כלי קבלה. ראובן הוא המארח. הכינו שולחן עם הרבה אוכל. ראובן אומר לשמעון, בכבוד תאכל. אומר שמעון, לא תודה. הוא מתבייש. אומר לו, ראובן, בוא תאכל. אומר שמעון, לא תודה, אני מתבייש. וכך מפציר בו ראובן, עד שמבין שמעון, שאם עכשיו אני אוכל, אני אעשה נחת רוח לראובן. ואכן הוא מחליט לאכול, למה? כדי לעשות נחת רוח. כמה הוא אוכל? תלוי. כל עוד הוא עושה נחת רוח, הוא יאכל. ברגע שזה לעצמו, אז הוא כבר לא יאכל. זאת אומרת, בזכות מה הוא מקבל? בזכות הרצון להשפיע. האור מאיר בזכות הרצון להשפיע. האם הוא נהנה שהוא מקבל? בוודאי, הוא רעב, הוא נשאר רעב. אין נדר ברוחני. הוא רק על ידי שהאור בא והפציר בו, אז הוא יתקדם. כל פעם שהוא דוחה, דוחה, כל דחייה הוא מתגבר. כי בעצם הוא רוצה לאכול, הוא רעב. אבל הוא מתגבר, לא, אני לא אוכל. כל התגברות כזאת גרמה לזה שהביאה אותו למצב חדש, מצב של השפעה. ואז אור מאיר בזכות ההשפעה. אז נראה את זה פה כתוב. המארח שמפציר באורח לאכול זה משל לאור שבא מהבורא. ודחיית האורח זה משל למסך והאור חוזר. ופה יש הכאה בין המארח לאורח. ולבסוף, אכילת האורח רק כדי לעשות נחת רוח למארח. זה משל לזיווג שנוצר כתוצאה מההכאה, שהתחתון מקבל אור רק מה שיכול לכוון בעל מנת להשפיע. ואם לא היה רעב לאורח, אלא היה שבע, אז זה פה לאורח. ואם לא היה רעב לאורח, אלא היה שבע, האורח לא היה יכול לאכול, אף על פי שרוצה להשפיע. ויוצא שהרעב זה משל לרצון לקבל. אז
הרעב שזה המשל רצון לקבל, הוא משרת את הרצון להשפיע של האורח, שזה משל לאור חוזר. ולכן אומרים שאי בחינות טוביות שבבחינת ד' דיינו במלכות, נכללות ובאות במסך ומתחברות במידת הקושיות שבו, כלומר שאור חוזר עצמו נעשה מוכשר להיות כדי קבלה, מה שכבר הסברנו. כלומר, בעצם האור מאיר, אמרנו זה נקרא קו, כל אור שמאיר דרך חמש הספירות, כתר חוכמה בינה זה לנפין המלכות. מלכות שהיא דוחה את האור, מה היא עושה בעצם? היא מתקינה מסך ואומרת, אור הכתר, אני לא מוכנה לקבל אותו, כי אני לא רוצה לקבל מנת ליהנות. אבל, על דרך משל, 20% מהאור אני אקבל. את זה אני יכולה לקבל על מנת להשפיע. שאר 80% אני לא מקבלת. הוא יהפך להיות אור מקיף. מגיע האור, מה שהיא מבינה, דרך ספירת החוכמה. האור שמגיע דרך ספירת החוכמה, היא אומרת, 20% אני מקבלת על מנת להשפיע, אז זה יש לי כוח להתגברות. אבל 80% שאין לי כוח התגברות, אני דוחה, זה אור מקיף. כך נוצרות 10 ספירות דראש, שב10 ספירות הללו הראש תמיד הוא המתכנן, אותו דבר היא מתכננת, איזה אחוז אני יכולה לקבל על מנת ליהנות, איזה אחוז אני לא יכולה. מה שאני יכולה אני אקבל לאחר מכן בגוף, כבר? לכן זה נקרא ראש. אחר כך הקבלה של ה-20% בפועל זה מלכות התרחבה מנה ובא ל10 ספירות על פי התכנונים שעשתה בראש, מובן? אז נראה את זה שוב את הטבלה הבאה. אם כן, נבחנים במסך 5 מינים של זיווגים דרכה על פי 5 שיעורי עוביות שבו. 1. זיווג דרכה על מסך שלם מכל ה' בחינות עוביות מעלה אור חוזר המלביש עד קומת כתר. אז נראה רגע הערה 10. מה שדיברנו בהערה הקודמת, זאת אומרת שמה שאנחנו אומרים שבעצם ספירת המלכות היא מקבלת בזכות האור חוזר, בזכות ההשפעה. אנחנו אומרים, בעל הסולם אומר, שהאור חוזר הוא נהפך להיות כלי הקבלה. זאת אומרת, ומה שפה שאתה אמרת... אבל אם הוא לא ישרת אותו, לא יהיה פה זיווג דעתה. זאת אומרת ככה, מתי האורח יכול להשפיע נחת רוח למערך? אם האורח לא רעב, לא יכול להיות נחת רוח למערך, נכון? איזה מין אורח אתה? אתה בא אליי סבר? זה לא אורח זה. אני המערח, אין לי הנאה. מתי אני נהנה? כאשר האורח הוא רעב והוא נהנה. אני רואה שהוא נהנה, הוא אוכל והוא נהנה. אז אני באמת, המערח נהנה. זאת אומרת, מתי יכול האורח להיות בחינת משפיע? מתי שיש לו רצון לקבל. אם אין לו רצון לקבל, הוא לא יכול להיות בחינת משפיע. יוצא אם כן שהרצון לקבל, הרעב, הוא משרת את הרצון להשפיע. זאת אומרת, בזכותו יכול להיות מצב של רצון להשפיע. לכן אנחנו אומרים, בסוף הערה קודמת, שהי בחינות עוביות שבבחינת ד' נכללות ובאות במסך ומתחברות במידת הקושיות שבו, כלומר שאור חוזר עצמו הוא נעשה מוכשר להיות כלי קבלה. כלומר יש את הרצון לקבל שמביא את הכלי למצב שכיוון שהוא רוצה אז הוא מפעיל כוח התגברות, והכוח התגברות מוליד תכונה של השפעה בכלי, כי הוא מתגבר, אז זה תכונה של השפעה, ועל ידי זה יכול להאיר האור בכלי. אז זה נקרא שהרצון לקבל בחינות טוביות שבבחינה ד' הן נכללות במסך. כלומר המסך צריך כוח התגברות על הרצון לקבל, על 5 בחינות טוביות הללו.
ועל ידי התגברות הזאת הוא נהפך להיות בחינת אור חוזר, בחינת השפעה, שהוא נהיה בחינת השפעה, אז זה נקרא לדבקה בו, הוא מתדמה לבורא עולם, שיש דביקות האור, השפע זורם, אז הוא יכול בעצם לקבל את האור, על פי המשל של האורח. טוב, אנחנו פה בהערה 10, אמרנו שהזיווג דקה על מסך שלם מכל אי בחינות טוביות מלא וחוזר המלביש עד קומת כתר. הקושיות של מסך שלם מכל אי בחינות טוביות הוא הגדול ביותר, וכפי גודל הקושיות כך הוא מפעיל אוביות שנכללת בו. כלומר, אני יכול לפי כוחות התגברות שלי להפעיל אוביות, יכול לקבל על מנת להשפיע, להתגבר לקבל על מנת להשפיע, ולכן הוא מתמודד ודוחה את הנוגעים של האור הגדול ביותר, אור של ספירת הכתר, ולכן הוא ממשיך אור מספירת הכתר שיכול לקבל על מנת להשפיע. מסך שלם, כל חמש בחינות אוביות נכללות בו, אז הוא בעצם מתגבר יותר, לכן יכול להמשיך אור יותר גדול. כלומר, לפי הכלל, לפום צערה אגרה, ככל שהתאווה ואוביות גדולים יותר, צריכים להתגברות גדולה יותר. וכיוון שאז יש צער גדול, על כן יש שכר גדול. היינו שמתגלה קומה גדולה יותר, אבל התאווה קטנה צריך התגברות קטנה. וכיוון שהצער מועד, אז יש לו התגלות קטנה של קדושה. אז לכן נחזור רגע לטבלה. הזיווג דקה על מסך שלם עם כל חמש בחינות טוביות הוא מלא או חוזר שמלביש עד קומת כתר. זיווג דקה על מסך שיש בו רק קוביות בחינה ג', אז הוא מלא או חוזר המלביש עד קומת חוכמה. הערה 11, כי מסך שכלול מוביות בבחינה ג' עושה צמצום על אור הכתר ולא מתמודד איתו כלל. על האוביות הגדולה ביותר איתה אני לא מתמודד, אוביות של בחינה ד' אני לא מתמודד, לא רוצה לקבל את התנוגים הגדולים יותר, אני בכלל לא מסוגל. אז בעצם כיוון שהוא לא יכול להתגבר לקבל מנת להשפיע, אז על מה הוא מתמודד? לא על אור היחידה, אור הכתר, אלא על אור החוכמה. לכן הוא ממשיך אור מספירת החוכמה בלבד, כי רק משם הוא יכול לקבל על מנת להשפיע. אותו דבר בגשמיות, כשאדם רוצה להחזיר יהודים בתשובה, אם יש לו כוח התגברות שלא יהיה מושפע לרעה, הוא יכול להיכנס לבית המשתה ולהחזיר יהודים בתשובה. אבל אם אין לו כוח התגברות לזה, הוא לא ייכנס לשם כלל ולא יכניס את עצמו לניסיון כדי שלא יהיה מושפע לרעה חלילה. מובן? אז לכן, אם זה מסך של אוביות של בחינה ג', אז הוא חוזר מלביש עד קומת חוכמה. זיווג דקה על מסך שיש בו רק אוביות בבחינה ב', מעלה הוא חוזר מלביש עד קומת בינה. זיווג דקה על מסך שיש בו רק אוביות בבחינה א', מעלה הוא חוזר מלביש עד קומת תפארת, שזה זר אנפין, דהיינו רק אור הרוח. וזיווג דקה על מסך שיש בו רק עוביות מבחינת שורש, הוא מלא חוזר מלביש עד קומת מלכות בלבד. לפי כוח ההתגברות, אז זה האור שמושכים. ומה זה תלוי? מה זה תלוי מה? אם יש לה, אם יש לה רצון לקבל, הרי המלכות ראייה אחת, לא? זה לא שכל פעם יש לה רצון לקבל כזה פעם כזה? המלכות כוללת בתוכה חמש בחינות טוביות, ובמילא אנחנו מתייחסים לכל בחינת טוביות שבמלכות, כי היא נכללה מהגורמים שלה, אז היא כוללת חמש בחינות טוביות. מה, לא הבנתי את השאלה. כל פעם בא לנו, נו, כן, אם יש לה כוח, הרב אומר שפעם יש לה כוח רצון לקבל שהוא יותר קטן או אבי יותר, פעם פחות אבי, הרי זה אותו רצון, זאת אומרת, זאת אותה בחינה, למה זה משתנה כל פעם?
למה זה משתנה? כי בעצם מלכות כוללת בתוכה חמש מכונות טוביות. והאור שמאיר אליה הוא בא דרך חמש בחינות, חמש ספירות, נכון? כנגד כל אור היא מפעילה מסך לפי כוח ההתגברות שיש. כלומר, שיש לה חמש בחינות טוביות, אז יש בה בחינה ד' שבד'. הבחינה הזאת זה אוביות הגדולה ביותר, אז היא צריכה כוח מסך והתגברות גדול יותר. אז בחינה אוביות כזו גדולה עם כוח כזה של מסך יכולה להתגבר אפילו על אור היחידה, ואור ש... שזה נקרא אור הכתר, חלק ממנו לקבל על מנת להשפיע, כי יש לה גם כוחות התגברות גדולים. אבל הבחינה ג' שבמלכות היא לא מסוגלת להתמודד עם אור יחידה, כל אור יחידה היא ממש טיפול, היא תקבל על מנת לקבל. עם מה היא מסוגלת להתמודד? עם אור דחוכמה, עם תענוגים יותר נמוכים. אז המלכות יוצא שהיא מתחלקת לכמה... כן, זה נקרא שכוללת בתוכה חמש בחינות טוביות. מובן? יש בה חמש בחינות טוביות. והדברים נעשים בעת ובעונה אחת, במקביל. בתוך קדם מלכות. יש לנו סדר שנסביר איך הסדר, אבל כל מה שאנחנו מדברים בשתלשלות עולמות, הכל היה בבת אחת, בלי זמן. כשאתה אומר בבת אחת, למה אתה מתכוון? יש לנו סיבה ומסורב, אבל היה ללא זמן. כל הדברים היו ללא זמן. ומכאן שכשחסר, אני בעמוד 75, ומכאן שכשחסר, אמרתי, הספר הזה, זה עוד לא הודפס בתור ספר, זה יש עליו הגעה תוך כדי. וכמו ששמתם לב, אני מרחיב אותו, כי הרבה דברים פה אני מסביר, מה שלא הוסבר בעבר. אז משהו שעמוד 75, בספר כבר זה בעמוד 100 ומשהו. ומכאן שכשחסר כלי מלכות בחינת דלת במסך, הוא נחסר מאור הכתר, כמו שהסברנו. וכשחסר כלי התפארת בחינת ג' במסך, הוא חסר מאור החוכמה, כי יש תמיד ערך הופכי בין האורות לכלים. כיוון שהכלים העליונים גדלים תחילה בפרצוף, בסדר, כתר, חוכמה, בינה, תפארת, מלכות, זה הסדר שהכלים מזדקחים, ולאורות התחתונים נכנסים תחילה בפרצוף בסדר מלמטה למעלה, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. כלומר, זה ערך הופכי בין כלים לאורות. בואו נראה את זה פה עם המשלים ואז אני גם אסביר. שמתחילה בא כתר לפרצוף, ואחר כך חוכמה, ואחר כך בינה, הערה 12, ואחר כך תפארת, ואחר כך מלכות. על כן מכנים את הכלים כתר חוכמה בינת לפרט ומלכות, דהיינו ממעלה למטה, כי כן סדר ביאתה מן הפרצוף. כמובן, הפרצוף שהוא מזדקח, וכן הוא הסדר גם מגשמיות. בתחילה האדם מתחיל לעבוד עם הראש, אחר כך הידיים, ורק לבסוף הרגליים, וכן תינוק מתחיל ללכת רק לבסוף, לאחר שכבר מסוגל לשמש עם שאר איברי גופו, נכון? התחלה הראש שלו עובד, אחר כך מתחיל קצת לזיז את החלק העליון, את הידיים, את הגוף, עד שהוא מתחיל ללכת, זוחל, עד שהוא הולך. אז הכלים מזדקחים, קודם כל הכלים הזכים יותר, ולאחר מכן הכלים האהבים ביותר. לכן תמיד בזוהר ובארי כתוב, ככה בטום. כתר חוכמה בינה תפארת ומלכות. למה בסדר הזה? כי זה הסדר שהם נגדלים, שהם מזדקחים. בהערה 16, באורות, מתחילה באור הנפש, שהוא אור המלכות הקטן מכל האורות. ולבסוף באור היחידה שהוא הגדול מכל האורות. ועל כן מכנים את האורות נרן חי. דהיינו ממטה למעלה, כי כן סדר ביאתה מן הפרצוף. לכן הארי הקדוש תמיד כותב נרן חי, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, מלמטה למעלה, כי זה הסדר של ביאת האורות בפרצוף. אם כן, הכלים אנחנו קוראים אותם, מכנים אותם מלמעלה למטה, והאורות מלמטה למעלה, לפי הסדר שהם נכנסים בפרצוף. כלומר, בהתחלה מזדקח כלי הכתר ואור הנפש, הוא מאיר בכלי דה כתר. לאחר מכן, כאשר מזדקח הכלי דה חוכמה, אור הנפש יורד מכתר לחוכמה ואור הרוח מאיר בכתר.
לאחר מכן נזדכך כלי הבינה, לכן אור הנפש יורד מחוכמה לבינה, ואור הרוח יורד מכתר לחוכמה, ואור הנשמה מאיר בכתר. לאחר מכן מזדכך כלי הזר אנפין, אם כן אור הנפש יורד מבינה לזר אנפין, הרוח יורד מחוכמה לבינה, הנשמה יורד מכתר לחוכמה, ואור החיה, החוכמה, מאיר בכתר. עד שלבסוף מזדכך כלי המלכות, ואז האורות בכלים המתאימים. הנפש מאיר במלכות, הרוח מאיר בזר אנפין, הנשמה מאיר בבינה, החיה בחוכמה, והיחידה בכתר. זה נקרא סדר הופכי בין כלים לאורות. הוא בעיקר בא לידי ביטוי בעולם הצילות, אבל הרבה מאוד תהליכים לפני זה אנחנו מסבירים על פי הדבר הזה. אני, לפי זה אני אעשה לכם מבחן. אם עכשיו במדרגה, מדרגה רוחנית, חסרים שני הכלים התחתונים, זר אנפין ומלכות, חסרים במדרגה, איזה אור מאיר במדרגה? נשמה בכתר. נשמה, בכתר יאיר, אור הנשמה, מובן? כשהכלים התחתונים חסרים, אז האורות העליונים חסרים, על פי איך הופכים, הכלים לאורות. נכון? לפי הסדר שמענו שכניסת אור בכלים. אז אם עדיין לא נגדלו, לא יזדקחו הכלים התחתונים, זר אנפין ומלכות, אז בכתר יהיה נשמה, בחוכמה יהיה רוח, ובבינה יהיה נפש. בסדר? הערה 14. בתחילה, כשרק כלי הכתר במדרגה, נכנס אליו אור הנפש. את צד הכניסת אורות בכלי ניתן להבין על פי המשלים הבאים. שני משלים, אחד מהם אמרתי, אבל נחזור עליו. משל א', כשאדם לומד סוגיה מסוימת בגמרא, כמו נניח שור שנגח את הפרה, בהתחילה הוא מנסה להבין את הציור הגשמי של הסוגיה. מה מדובר פה? כלומר, דברים בסיסיים, כמו הבנה של ילד בסוגיה. אף על פי שהמוח של האדם מיועד להבנה ברמה הרבה יותר גדולה. כנ"ל, אף על פי שכלי הכתר מיועד לאורות גבוהים, אור היחידה, בהתחילה נכנס לכלי אור הנפש, נכון? לאחר מכן האדם לומד איך הראשונים למדו את הגמרא, ואז כבר הציור הגשמי של הסוגיה מובן מאליו, ללא צורך להתעמק במחשבה כדי להבינו, הוא פשוט. וזה משל לכך שכשנכנס כלי דה חוכמה למדרגה, אור הנפש יורד לכלי דה חוכמה, ואילו לכלי הכתר נכנס אור הרוח. מובן? אחר כך אדם לומד סוגיות יותר עמוקות בסוגיה שכתבו האחרונים, ודברי הראשונים כבר מובנים מעליהם. רק מה הוא מתמקד עכשיו? בהבנה הרבה יותר עמוקה. זה משל שאור יותר גבוה נכנס לכלי הכתר, כשנכנס כלי דבינה למדרגה וכו'. אז רואים שגם בגשמיות אז פועל כמו סדר כניסת אורות לכלים. זה משל אחד. משל שני, כאשר אנשים מתחזקים בעבודת השם, בתחילה הם יכולים לכוון את מחשבתם שתהיה בדבקות בשם יתברך ולשם שמיים. מתי? זה משל אור. מתי? רק בזמן תפילת עמידה. זה משל הכלי. כשמתחזקים יותר, יכולים לכוון את מחשבתם שתהיה בדבקות בשם יתברך ולשם שמיים גם בקריאת שמע, שזה משל כלי נוסף שנכנס למדרגה. אז האור מאיר במצב נוסף. כשמתחזקים יותר, יכולים לכוון את מחשבתם שתהיה בדבקות בשם יתברך ולשם שמיים גם כשנמצאים בבית או ברחוב. וכשמתחזקים יותר, יכולים לכוון לשם שמיים גם כשמדברים עם החנווני. כשהגיעו לדרגה שיכולים לכוון לשם שמיים גם כשמדברים עם החנווני, הדבקות שלהם בשם יתברך בזמן תפילת עמידה הרבה יותר גדולה, בזמן קריאת שמע גם יותר גדולה, אולי הם עדיין פחות מהדבקות בזמן התפילה. אותו דבר, במצב הסופי, הדבקות בשם יתברך הגדולה ביותר היא בזמן תפילת העמידה, ופחות מכך זה בזמן קריאת שמע, ופחות מכך ברחוב או בבית, פחות מזה זה עם החנווני. אבל רמת הדבקות, משל אור הנפש, כשמדבר עם החנווני
שזה משל לכלי המלכות, היא רמת הדבקות שהייתה בתחילת עבודת השם בזמן התפילה, משל לכלי הכתר. כי כך הוא עושה לכניסת אורות בכלים, מובן המשל. אז בסוהר שהוא מדבר עם החנווני הוא בדבקות בשם, את אותה הדבקות הזאת שהיא נמוכה יותר, היא הייתה בהתחלה בתפילת העמידה שלו בכלי דקטר, אור הזעיר בכלי דקטר. עכשיו האור הזה כבר ירד, הדבקות הנמוכה הזאת ירדה למצב החנווני, אבל שהוא בתפילת העמידה, זה כבר אור היחידה, הדבקות שלו הרבה יותר גדולה. כן, אחר כך יש לנו פה את סדר כניסת האורות בכלים, תראו בטבלה עמוד 75, עוד 5 דקות. כלי הכתר, אז אמרנו מאיר אור הנפש, כן? כלי הכתר, נכנס כלי החוכמה, אז בכתר זה הרוח, בחוכמה זה נפש. בקיצור, כל מה שאמרתי לכם מקודם ההסבר מופיע פה בטבלה, בסדר? מובן, נכון? המצב הוספי כמו שאתם רואים, בכלי הכתר מאיר אור היחידה, בחוכמה אור החיה, בבינה אור הנשמה, בתפארת אור הרוח ובמלכות אור הנפש. הערה 14, ראינו הערה 15. הערה 15, טוב, אני, כן, זה בסוף אני לא אסביר, אז נמשיך. כל אור שבא מחדש הוא מתלבש רק בכלי דקטר, כיוון שכל המקבל חייב לקבל בכלי היותר זך שבו, שהוא כלי דקטר. מטעם זה מחויבים אורות שכבר מלובשים בפרצוף לרדת מדרגה אחת במקומם בעת ביאת כל אור חדש. למשל, בביאת אור הרוח מחויב אור הנפש לרדת מכלי דקטר לכלי דחוכמה. למה? כדי לפנות מקום בכלי דקטר שיוכל לקבל את אור החדש שהוא אור דרוח. מובן? עוד פעם, בהתחלה כלי הכתר מזדכך, אור הנפש מאיר בכלי דקטר, נכון? אמרנו, כשמגיע אור הרוח אז הוא מאיר בכתר, נכון? ואמרנו שאור הנפש יורד מכלי דקטר לכלי דחוכמה, נכון? למה? לפנות מקום. מה זה נקרא לפנות מקום? מה זה, גשמיות? אין מקום? אין מקום לשני אורות? מובן את השאלה? כן. למה צריך את הדבר הזה? שישארו כל האורות בכתר. מקום ברוחניות פירושו רצון, חיסרון. בקדושה יש רצון רק לדבר אחד. כיוון שמי שרוצה שני דברים לא מסין, לא את זה ולא את זה. רצון פירושו איסורים אם לא משיג מה שרוצה. ולכן חיסרון אמיתי לא נותן מקום לחיסרון אחר להיכנס לכלי. אותו דבר בגשמיות. למשל, לא עלינו אדם שחלה במחלה קשה. כל הרצונות שהיו לו לפני כן, כמו רוצה כסף, לבוש, כבוד, כבר אינם מעניינים אותו. כל מה שהוא רוצה, הוא רוצה דבר אחד, אני רוצה להיות בריא. שאר הדברים לא מעניינים אותו, יש לו רק רצון אחד. כתוב בתהילים למד ג' למאחלים לחסדו להציל ממוות נפשם. כלומר, שאם החיסרון לא מתמלא זה כמו מוות. לכן זה נקרא רצון. רצון, שסיפר לי חבר שלי שהוא רוצה רק ללמוד ואשתו כבר לא יכולה, היא רגילה, אבא שלה היה עובד, היא אומרת, בוא נעשה שנת רב. אז הם הלכו לרב זילברשטיין. ואמר, הייתי גר ברמת יחנה לפני הרבה שנים, אז הוא סיפר לי את זה אז, לפני איזה 15 שנה, יותר. אז בקיצור, בואו לרב, היא אמרה לו, תראה, אני לא יכולה, אני הולכת לקנות לבן עם צ'ק. הוא לומד, לומד יום ולילה, אבל אני כבר לא יכולה. אז אומר לו, החבר שלי אמר לו, הרב, מה שתגיד מקובל עליי. אבל שהרב ידע, בשבילי לצאת לעבוד זה מוות.
אמר הרב זילברשטיין, אין מה לעשות. הוא חייב להמשיך ללמוד. הנוסח עמד על פטרי. הוא אמר לו, אם אני יוצא לעבוד, זה מוות. אז זה נקרא שיש לו רצון. יש לו חיסרון לרוחניות. דבר אחר זה מוות. זה נקרא רצון. אבל אם אדם אומר, אני רוצה להיות גדול הדור, אבל גם ללכת קצת לים, קצת תביא לי גם כמה זה, תוך כדי, לא... אז זה לא נקרא רצון. רצון נבחן במעשה, עד כמה זה חשוב. לכן, בכלי חייב להיות אור אחד בלבד שממלא אותו. כיוון שאם יש לו תענוג למשל של אור החיה, יהיה לכלי סיפוק ורגיעה, ולכן הוא לא יוכל לקבל את אור הכתר. מבינים? כשמאיר אור במדרגה, אז יש סיפוק. יש סיפוק, אין השתוקקות, אין רצון לאור אחר, לאור יותר גבוה. אין רצון, האור לא מאיר, אין כלי לאור הזה. כיוון שלמעלה לא נותנים מותרות, אלא רק אם יש חיסרון אמיתי. לכן, כשהכלי רואה שיכול להשיג אור יותר גבוה, הוא מפנה את האור שיש בו כדי לפנות מקום, כלומר ליצור רצון וחיסרון לקבל את האור יותר גבוה. מה זה נקרא לפנות מקום? מקום אמרנו זה רצון וחיסרון. אז מה זה נקרא לפנות מקום? ליצור רצון וחיסרון לאור יותר גבוה. אז האור יכול לבוא ולהאיר אור גבוה יותר. מבינים מה זה נקרא לפנות מקום? תזכרו את המושגים האלה. כל מקום שאתם רואים ברי הקדוש וכולי את המושגים, זו הכוונה. צריך שיהיה לו חיסרון יותר גדול? כן. כדי שאין מותרות. רק אם יש לך חיסרון, תקבל אם הזדקקת. כלומר, כל עוד אתה רוצה לקבל מעט לנות לא, אבל אם הזדקקת, יש רצון, אז אפשר לקבל. כן. מה קורה עם שיהיה? מה? איך נכנס כאן הכלל של אין היעדר מרוחניות? איך הוא לא נכנס? לא הבנתי. אם הוא חייב לפנות מקום ולא נשאר איזשהו משהו שכביכול כן העיר במדרגה הקודמת. אז זה נכון שאמרנו שבעצם האור הוא גם כן, יש איזושהי הערה שנשארת, כן? אבל הכוונה היא שהמצב הוא שההערה הזאת היא כבר לא מספקת אותו. זה נחשב שהאור כבר פינה את מקומו. אין לו סיפוק מהאור הזה. ואם אתה זוכר שדיברנו על כל התהליך של בניית הראש, אז אמרנו שכל אור שעובר בכל ספירה, אז האור נשאר שם לנצח. כך נבנות 10 ספירות, כמו שדיברנו על התכללות הספירות זו בזו. אבל בעצם האור שם הוא כבר לא ממלא, לא מספק את הכלי. נבחן שהוא לא קיים. קיים אבל נבחן שהוא לא קיים. כן. תודה רב. מה פירוש נפש, רוח, נשמה? זה הבחנים מסוימים שהכלי משיג באור, תענוגים מסוימים שהכלי משיג באור, תלוי בכלי. ההבחנים הללו אנחנו קוראים להם בשירות הללו. וזה קשור לנשמה שיש בנו, לרוח, לנפש? אנחנו אומרים אלוקי הנשמה שנתת בי. אנחנו מדברים על שם הפוטנציאל. רוב האנשים, אם הם יגיעו לנפש לנפש, זה מצב טוב. כדי שהעיר, אורך חיים הקדוש אומר, מי שמאיר באור הנפש, יכול להשתגר, מתענוג. אז תלוי בהסתכחות, ברגע שמזכחים את היצרים, אז אפשר שאור יותר גבוה יאיר. אין בנו נשמה? יהודי יש לו פוטנציאל שעיר באור הנשמה, לגוי אין. אז זה מה שאנחנו אומרים, נשמה, על שם הפוטנציאל, היכולת שלנו להשיג אור כזה גבוה. זה תלוי כמה עובדים את השם. בסדר? נבוא מרצון. האור. זו שאלה טובה. האור עושה את הכלי. זה נושא שצריך ללמוד אותו. מה עושה האור? האור? שאיפה שנמשך בעצמותו. הרצונות, הבחינות טוביות, כבר במחשבת הבריאה שדיברנו עליה היום, כתר, חומה, בינה, זה בחינות טוביות, בחינות של רצון, שנבנו כתוצאה מההשתלשלות. הבחינות טוביות הללו הן קיימות לנצח, ובאים תמיד בכלים. ולכן הרצונות האלה, והמטרה היא למלא את כל הרצונות הללו.
אז השורש של הרצונות הללו על רמות טוביות שבהם היה קבוע במחשבת הבריאה, והם קיימים מבריאת העולם. מה זה בריאת העולם? אני מדבר לך עוד לפני הצמצום. זה שורש של בריאת העולמות, השורש שבשורש, כבר שמה בחינות רצון הללו קיימות, והרצון המקסימלי כבר היה קיים במחשבת הבריאה, שזה אמרנו ספירת המלכות, שזה רצון לקבל עם השתוקקות, שזה גמר לי כלי, כי אז אפשר לממש את התענוג שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנבראים. וזה דבר תמידי, כמו כן. שאור השמש. כן, זה דבר תמידי. נכון. נכון, נכון. טוב, אנחנו, הגיע הזמן, אז נעצור פה, הגענו, אם תזכרו, להערה 16. ברוך ענה לעולם, אמן ואמן.